שלום לכם. שמי עורך דין מיכאל דקר, ואני שותף במשרד עורכי הדין כהן דקר פקס וברוש. היום רציתי לדבר על העסקת עובדים זרים ללא היתר עבודה בהתאם לחוק עובדים זרים. במדינת ישראל נמצאים היום עשרות אלפים של עובדים זרים, של שוהים בלתי חוקיים, שאין להם אשרה חוקית בישראל ואין להם היתרי עבודה. יחד עם זאת, כפי שכללי השוק מכתיבים במדינות שבהן הכלכלה באופן יחסי משגשגת, משקי בית רבים רוצים להעסיק עובדי ניקיון ועובדי משק בית, ובאופן טבעי המגזר הספציפי הזה של השוהים הבלתי חוקיים הוא מגזר אטרקטיבי מאוד, הן עבור העובדים הפוטנציאליים שאין להם היתרי עבודה, והן עבור המעסיקים הפוטנציאליים. חוק עובדים זרים בעצם נועד גם להגן על ציבור עובדים הזרים בארץ, כדי לוודא שהזכויות של אותם עובדים מוגנות, החל מהדרישה להסכם בשפה שלהם וחובת הביטוח על העובד הזר וכל שאר חוקי עבודה שתקפים גם לעובדים זרים, כולל שכר מינימום וחוק שעות עבודה ומנוחה וכיוצא באלו. אבל יש עוד אלמנט שחוק עובדים זרים נועד להגן עליו, והוא באמת נגד תופעת העסקה עצמה ללא היתרי עבודה, והעובדה שאותם עובדים בהרבה מקרים תופסים תעסוקה של ישראלים שהם בעצם חסרי תעסוקה בגלל העובדה הזאת. לאחרונה משרד הפנים ויחידת האכיפה אוכפת בצורה מוגברת כנגד התופעה הזאת, ורבים האנשים שמקבלים זימונים לשימועים, ובדרך כלל מדובר באנשים שלא רגילים לקבל זימונים לשימועים שהם מעין פליליים, מדובר באנשים נורמטיביים פעמים רבות, ממעמד בינוני ואפילו גבוה במדינת ישראל, שמקבלים זימונים לשימועים פליליים. והרבה פעמים גם מדובר בביקורי פתע של פקח שמגיע ללא התראה ושחוקר את מי שנמצא בבית באותה עת. אותם אנשים הוזמנו לשימוע. לאחר השימוע, שבדרך כלל אין הרבה מה לומר ומה להגיד, כאשר הפקח ממש, כמו שאומרים, תופס על חם עובד ללא היתר שעובד בתוך משק בית מסוים, ושעל הדרכון שלו אין לא אשרה ולא היתר, ובמקרים כאלה פעמים רבות גם מוגשים כתבי אישום, ואכן אין הרבה מה לעשות כנגד כתב אישום מהסוג הזה, חוץ מניסיון באמת להפחית את גובה הכנס שיטילו. הרבה פעמים כתב האישום יכלול בתוכו גם את העובדה שההעסקה הייתה ללא היתר, וגם את העובדה שהעובד לא היה מבוטח, שאלו שני עניינים חמורים מאוד בעיני המחוקק ובעיני בתי המשפט. אבל ככל ובאמת אפשר למצוא כל מיני טעמים מקלים, כדאי מאוד להעלות אותם כדי לנסות להפחית את הכנס ככל הניתן. פעמים רבות גם כתב האישום יוגש הן נגד הבעל והן נגד האישה. במקרים האלו, והיו לנו במשרד מספר מקרים כאלה, שבהם הבעל לא רצה לקבל כתב אישום בגלל, או האישה במקרים אחרים, בגלל כל מיני רצונות לגשת למכרזים ממשלתיים,
ואפיקי קידום במגזר הציבורי, ואכן משרדנו הצליח לזכות את אחד מבני הזוג כאשר הטעמים הצדיקו זיכוי. בכל מקרה, אם זומנתם לשימוע או אם קיבלתם כתב אישום, משרדנו ישמח לייצג אתכם, אבל בהחלט כדאי שתתייעצו עם עורך דין שמבין בתחום ושהוא בקיא בתחום. תודה רבה על זמנכם, ואתם מוזמנים לפנות אלינו עם שאלות או הבהרות בנושא.